שבת שלום לחביה ונחלאות בירושלים. עוד ישמע בירי יהודה, ובחוצות ובחוצות ירושלים. חתן וכלה כאן בעולם שלנו משקפים את החתן והכלה למעלה בעולמות רוחניים. הקדוש ברוך הוא החתן, ואנחנו עם ישראל הכלה. בפרשתנו כי תצא יש את המצווה החשובה להתחתן כהלכה וכדת משה וישראל. מתחת לחופה אומרים שבע ברכות. הברכה השישית מסתיימת במילים ברוך אתה השם משמח חתן וכלה. הברכה השביעית והאחרונה מסתיימת במילים דומות אך שונות. ברוך אתה השם משמח החתן עם הכלה. ההבדל בין הטקסט של שני הברכות הוא גדול. משמח חתן וכלה מדבר על התקופה שלפני ביאת המשיח. ומשמח החתן עם הכלה הוא סיום הברכה שמתחילה במילים עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. דהיינו אז, כאשר המשיח יבוא בעזרת השם, ישמע בחוצות ירושלים הבנויה כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בברכה השישית אנחנו מקדימים את החתן לפני הכלה, משמח חתן וכלה. משום שכך הוא הסדר הרגיל. תחילה מזכירים את החתן, שהוא המשפיע, הוא הנותן, ואחרי זה מזכירים את הכלה שהיא המקבלת. אבל כאשר המשיח יבוא, אז יתגלה המציאות האמיתית, שהכלה היא בעצם יותר גבוהה, והנשמה שלה היא יותר קדושה מאשר של החתן. את הברכה הזו אנחנו מסיימים, משמח החתן עם הכלה. שהכלה היא יותר חשובה, והחתן הוא רק נספח לכלה. לכן כתוב ברור בחסידות שהשורש של הנשמות של הנשים הוא הרבה יותר גבוה משורש נשמתם של הגברים. הלוואי שנזכה מיד לקיום הברכה השביעית שעוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, וגם לסיום הברכה משמח החתן עם הכלה. כל הפרטים על שמחת בית השואבה בחג הסוכות הקרוב עם כוכב הזמר והיוצר ברק גרוסברג בבית חב"ד רחביה ונחלאות, באתר שלנו, כאן. ובאנגלית, כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.